תומר דבורה, הספר הנפלא והמיוחד, שמדבר על הדרך להגיע לשלמות, להגיע לכתר שבו העולם נקרא. ולפי מה שהקדים, זה בנו על הפסוק, מי אל כמוך, נושא עוון, ועובר על פשע, לשארית נחלתו, לא יחזיק לעד אפו, כי חפץ חסד הוא. המידה השישית של הקדוש ברוך הוא, הכתר של בורא עולם, כי חפץ חסד הוא. היום טיפה נבאר מה ההגדרה, כי חפץ חסד הוא. נקדים הקדמה קטנה, בורא עולם מעל הטבע, בורא עולם כל יכול. לשם מה, לאיזה מטרה הוא ברא את העולם שלנו, ברא את האנשים, ברא את כל היקום הגדול הזה, למה, לאיזה תכלית הוא ברא? מבואר בכתבי הארי הקדוש. בורא עולם הוא מטיב, הוא טוב. במה מתבטא אדם טוב? בלב לבד שהוא טוב. הוא טוב. צריכים להוכיח שהוא טוב. אז הוא ברא עולם הקדוש ברוך הוא, את העולם שלנו, בשביל להטיב לנו. אנו רואים כאן בעולם הזה, כדי להטיב לנו, שיהיה לנו טובה ולהראות שהוא טוב ומטיב. ברא את העולם לטובה. ולא רק זה, אלא הנשמות של בני אדם. אם לא היו באים לעולם הזה כאן, רק נמצאים למעלה לבד, הם מקבלים שכר. שכר על מה? מה הם עשו? כלום. היו אוכלים, מקבלים אוכל, לשון חכמנו, נחמד כיסופה, אוכל של אדם מבויש, כמו אני, נותנים לו, אבל הוא לא יכול לבקש מה שהוא רוצה. תגיד תודה על מה שנתנו לך כתה אני. אבל אם אתה בעל הבית, אתה עובד, ואתה עושה בכסף שקיבלת. אתה יכול לדרוש מה שאתה רוצה. בורא עולם בראת העולם, להיטיב לנו, כדי שנוכל לקבל שכר בשמיים על מעשינו שעשינו. לכן קדוש ברוך הוא נקרא בעל חסד, המידה השביעית שלו, כי חפץ חסד הוא. מה הדבר הזה? ונגדיר דברי הרב. וכבר פירשתי שיש בהיכל בשמיים, יש היכלות. כל היכל נגדיר כמו כניסה לאיזה אולם ענק. היכל ידוע שיש מלאכים ממונים בשמיים. יש מלאכים, יש להם תפקיד מיוחד. מה התפקיד של המלאכים בשמיים? לקבל גמילות חסדים שבני אדם עושים בעולם הזה. כל חסד וכל טובה שאדם עושה, זה לא נגמר פה. יש מלאכים שלוקחים את החסד הזה ומביאים אותו להיכל למעלה וכספת. זה היכל של חסד. ולמה? השם ברא מלאכים כדי לקחת ולהביא את כל החסדים שישראל עשו. בשביל מה? מה יש בזה? הרי זה כבר נגמר. אלא, אומר הרב, וכאשר מידת הדין מקטרגת, לפעמים מידת הדין מקטרגת, הנה,
כב יכול עם ישראל, הם אין להם זכות קיום, הם לא עושים דברים נכונים, מידת הדין מקטרגת, בוא נפגע בהם. מה עושה הקדוש ברוך הוא באותו זמן? מיד אותם המלאכים שממונים על היכל החסד מראים, ריבונו של עולם, תסתכל על עמך ישראל, והקדוש ברוך הוא מרחם עליהם, וזה נקרא כי חפץ חסד הוא. כי חפץ חסד הוא. רבותיי, הוא אומר הרב הלאה, גם בזמן שכב יכול עם ישראל במצב לא ראוי, אין להם זכות קיום בתכלית שהשם רצה כאן בעולם הזה, אבל אם הם גומלים חסדים אחד עם השני, עושים חסד אחד השני, החסד הזה הוא משאיר אותם כנגד המקטרגים עד כדי כך. למה? עומק הדברים, חסד, אני דואג לשני, לא לעצמי, השני לשלישי, מתחברים ביחד, זה אחדות. כשיש אחדות בעם ישראל, לא אחדות בלב, אני אוהב אותך בלב, תודה רבה, אני שמח, תעזור לשני, תדאג לו, תיתן לו. כשעם ישראל עושים חסד, הם נקראים מי כעמך ישראל, גוי אחד בארץ. לכן גם המקטרגים הם משתתקים, אז זה המלאכים שנמצאים למעלה, להיכל הזה, היכל של חסד, כי חפץ חסד הוא. רבותיי, כי חפץ חסד הוא. כתוב בתלמוד ירושלמי, בפשוט, תלמוד ירושלמי, אם ראית יגיע דור שחס ושלום אפילו זכות אבות נגמרה. מה פירוש? אנחנו הרי תלויים באבותינו, זכות אברהם, יצחק, יעקב. אם נגיע למצב שגם זכות אבותינו אין לה כוח לעמוד בעד עם ישראל, מה כן יישאר? זכות החסדים. חסד. יש פסוק, כי הערים ימושו והגבעות תמותנה, הרים אלו האבות, כי הערים ימושו, אין זכות אבות, והגבעות תמותנה, הגבעות אלו האימהות, אין זכות אימהות, וחסדים יתיך לא ימוש, אמר מרחמך השם. מה כתוב פה? שגם אם חס ושלום אין זכות אבות לעם ישראל, נגמר, לא יכולים, הם עדיין עם שהשם חפץ בו, כי עושים חסד אחד עם השני עד כדי כך. ורב מביא מה שהגמרא אומרת, אמרו חכמנו, בזמן חורבן בית המקדש, חורבן הבית, הקטרוג, קטרוג עצום, קטרוג שכבר בית המקדש, המקום הכי נותן שפע לעם ישראל, לעולם כולו, די, היה מצב שבו העולם אמר למלאך גבריאל, קח את הגחלים, קח את הגחלים, ועוד מעט נזרוק על ירושלים. זה פשוט, עוד רגע אין זכות קיום. והנביא אומר, וייר לקירובים תבנית יד אדם תחת כנפיהם. פתאום מראה לו תבנית יד אדם. תעצור גבריאל. מה יש? יש פה יד. יד למה? מה עושה היד? אמר לו קדוש ברוך הוא, בניי הם משתמשים בידיים לצדקה, לעזור לשני. מיד, רבותיי,
אמר גבריאל שמחזיק את הגחלים ביד, גחלים בשביל לשרוף כביכול את בית המקדש. אמר גבריאל, ריבונו של עולם, אם הם גומלי חסדים אלו עם אלו, אפילו אם הם חייבים, תשאיר אותם בעולם, כי חפץ חסד הוא. דרך אגב, חסד בגימטריה 72, ח' 8, סמך 60, דלת 4. השם ברא את העולם. בורא עולם ברא את העולם. כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. בואו נראה. ביממה יש 24 שעות. 12 של יום או 12 של חושך, לילה. נכפיל 12 שעות של יום. כפול 6, 72. אז זה כתוב, עולם חסד יבנה. השעות של האור שהיו בעולם, כי ששת ימים עשה השם, נכפיל 12 שעות של יום כפול 6, 72 זה חסד. לומר לך על הפסוק, יומה מצווה השם חסדו. אז הוא ברא את העולם בגלל החסד שעושים. נו, כמה דבר זה גדול. כמה הזכות שבורא עולם הוא רוצה בכל מצב. כי חפץ חסד הוא. הקדוש ברוך הוא חפץ והוא רוצה את החסד גם לעצם העשייה וגם בשביל להגן על עם ישראל בפני המקטרגים. והוא אומר לפי זה, זה הקדוש ברוך הוא. מה נוגע אלינו עכשיו? הלכה למעשה. אם כן, אתה רואה בן אדם, חבר שלך, שכן שלך, והוא זקוק לטובה שלך, שתעזור לו, דבר איתו, חסר לו משהו, ואתה אומר, רגע אחד, הוא פגע בי, הוא שכן שמרעיש לי למעלה בגג. הוא לא ראוי לטובה. תעצור שנייה. תחשוב לרגע אחד. אולי האדם הזה עשה לך פעם טובה. עזר לך. לא, הוא לא עזר לי אף פעם. אבל הוא עזר לשכן שלו, לא לך, למישהו אחר. אז בזכותו שהוא עושה חסד, להחרים גם כן, אתה צריך גם כן לעשות לו, לדאוג לו, לטובה, כמו שהקדוש ברוך הוא דואג לנו, בזמן שאנחנו כביכול, אין זכות קיום, חייבים, הוא זוכר, רגע אחד, לפני שנה הוא עשה חסד, יש היכל של חסד, תחשוב עליו, אולי הוא פעם עשה לך, או לאחרים טובה, עד כדי כך, כי אתה שייך לעם ישראל, אתה לא יכול להגיד, הוא לא עשה לי. כשעושה לשני, זה בשמיים, יש אחד שבזכותו, עם ישראל קיים, עד כדי כך. אומר הרב, טוב, זה לשכן. אבל איפה אפשר לבצע את זה הכי הרבה? שלתת ולהחזיר טובה לשני, גם כשהוא לא ראוי, גם כשהוא מזיק לי כביכול, תחשוב, שעשה לך פעם טובה, אומר הרב, כל שכן באשתו כגופו, אשתו בבית. כמה פעמים אתה חושב שאתה רוצה משהו, ולא עשת לך את זה, ואתה מרגיש בפנים, מקפיד עליה, רגע אחת, מה? היא לא עשתה מה שרציתי. אבל אתמול, שלשום, היא עשתה לך טובה, אל תשכח את העבר. תישאר עם העבר, עם החסד ששלשום היא עשתה לך את זה. וככה תביט, כמו שבורא עולם מביט על טובה שעשו. והגמרא מפורסמת, רבי זרע. רבי זרע היה אחד
מגדולי חכמי התלמוד, רב זירא, צדיק קדוש, אותו רבי זירא, הייתה לו אישה, שהגמרא אומרת, איזה אישה הייתה לו, עושה לו צרות צרורות, איזה אישה הייתה לו, איזה אישה הייתה לו, איזה אישה הייתה לו, כל הזמן צרות, מבקש תחם, מביאה לו קר, רוצה משהו, מגיע בזמן, הגעת מאוחר. קיצור, עשו לו צרות מדי קשות. עשתה לו אשתו. אמרו לו, כבוד הרב, תגרש אותה. תגרש אותה. תגרש אותה. איי, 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 איי. אמר להם, אני אגרש אותה, חס ושלום. למה? היא אישה טובה, היא אישה מצוינת. אמרו לו, מה טוב בה? בוא נשמע מה טוב בה. אמרנו שתי דברים, שתי דברים. מספיק, דיין. שמצילות אותנו מן החטא. נסביר, אדם רווק, שמן ריק. תמיד, ראשו שמאלה, ראשו ימינה, מרחף, הולך ובא, כל הזמן. אין לו קו, אין לו דרך. הוא נשוי, יש לו בית, יש לו אישה. היא מצילה אותנו מן החטא. ודבר שני, מגדלת את בנינו, הריונות, לידה, כל הקשיים האלה. הבן שלך נקרא על המשפחה שלך. עושה לך הכל. לא תחשוב, יש לך בן כבר בן 20, מבוגר, ילדה מזמן. תזכור את מה שהיא עשתה. רב זירא הצדיק, בשורו לה... היה חסין נגד גחלים, רב זירא. רביחיה, רביחיה, שאשתו עשתה לו צרות, הוא הסתכל על דבר אחד, לא לראות, לא לשכוח את העבר. רגע אחד, היא אשתך סוף סוף, באה אחריך, נכון? תזכור את זה כל הזמן, ואז אתה תהיה זוכר חסד, כי חפץ חסד הוא. איך הפסוק אומר על עם ישראל? אומר הקדוש ברוך הוא, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, כמו כלה שאוהבים אותה, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. אומר הקדוש ברוך הוא, בניי, עם ישראל, אני זוכר לכם, חסד נעוריי. על מה? מתי זה קרה? מאות, אלפי שנים, יצאו ממצרים. מה נוגע עכשיו? בורא עולם לא שוכח לעולם את מה שאז יצאנו ממצרים, הלכנו אחריו למדבר, זכרתי לך. אתה היום נשוי עם אשתך, וכבר אתה יש לך ילדים, אתה יש לך משכנתה ואתה נמצא. תזכור שהיית בחור צעיר. היית רווק, נפגשת איתה. איך הרגשת? היית חתן. חתן הוא... עם מי מתחתן? עם היא קלה, היא הייתה הקלה שלך. קלה שלך. ימים טובים היה לך איתה. תזכור, אל תשכור. קח את הדבר הזה. אז תבוא לאישה באיזו צורה יפה, בחיוך, כמו חתן וקלה. גם מגיל 70, מאוד מעניין. המושג חתן וקלה זה שם שהוא נשאר לא זמני, לתמיד. לדוגמה קטנה. מה קורה, איזה שם קוראים לאדם? כל אחד בשם שלו. חמיב, האבא של אשתו, קורא לו, אתה חתני.
את קלתי. חתני כן, הוא כבר, כבר, הוא כבר סבא. אפילו שהוא סבא. האבא שלה קורא לך חתני. זו קלתי. היא כבר סקנה במושב סקנים. היא קלתי. הייתה פעם? לא, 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 לא. אנחנו רוצים שישאר הטעם של חתן וקלה כל הזמן יחד. ומאוד מעניין. הפסוק, כי חפץ חסד הוא. בעולם, חפץ חסד. אם נסתכל דקה על הפסוק הזה, עוד ראשונה, כי מתחיל בחף. חפץ זה בחט. זה לא ראשית עוד כוח, כי חפץ. כוח, כף חט. כפת ראשי דבות, כוח ראשי דבות, קלה חתן. תזכור, כי חפץ. בורא עולם, הוא כל הזמן נותן את השם. שהוא רוצה שאתה תשתמש בחסד של העבר. נמשיך הלאה. כי חפץ, כף חט. חסד הוא, כף 20, חפץ 8, 28. חסד 8, 36. הוא, זה 5, זה 41. מה זה 41? המילה אם. א' מם. אם. א' מם. ראשי תיבות, כי חפץ חסד הוא. אם ראשי תיבות, כל הגואלים של עם ישראל, כל הגואלים, התחילו ב-א' מם. אהרון, משה. א' מם. אסתר, מרדכי. א' מם. אליהו, משיח. גם א' מם. אז כנראה על ידי החסד, כי חפץ חסד הוא, מקרבים את הגאולה. והוא כידוע, ה' ו' א', זה השלמה של שם השם והכיסא. זאת אומרת, יש פסוק שאומר, כי יד על כסיה, מלחמה לשם בעמלק מדור דור. אמרו חכמנו. כי יד על כס, מה זה כס? חסר לכיסא אות א', הקדוש ברוך הוא חסר לו א', יד על כס. יא, יא, חסר ו' ה'. אמרו חכמנו, אין הכיסא שלם, חסר א', ואין שמו של הקדוש ברוך הוא שלם, חסר ו' ה', עד שימחה זכרו של עמלק. אז חסר א' בכיסא ובא, זה הוא. אנחנו מדברים בשאלה, השם הוא האלוקים. מה זה הוא? ה' ובא, שישלים את הכיסא השלם והשם שלו. איך משלימים את זה? כי חפץ חסד הוא, כשאתה עושה חסד עם השני. בבית שלך, עם אשתך, אתה משלים את הכיסא בשמיים. את בורא העולם כביכול. למה? תכלית העולם. הבריאה הייתה בשביל חסד. איך נגאלו אבותינו ממצרים? כל הגאולה הייתה על חסד. שאחד דאג לשני. אמר הקדוש ברוך הוא, בניי, אתם דואגים? אחד לשני במצרים, כואב לכם? כן. אתה לא יודע כמה השני זקוק, ואתה זקוק לו. כי הגמרא אומרת, שיש עני ועשיר, אתה נותן לעני כסף. יותר מאשר הבעל הבית עושה עם העני, נותן לו. העני עושה עם בעל הבית. העני עושה עם בעל הבית. הוא עושה לך טובה שאתה מזכה אותך. אותו פסוק. מה יקר חסדך אלוקים? מה יקר חסדך אלוקים? ובני אדם בצל כנפיך יחסיון. ובני אדם בצל כנפיך יחסיון. אמרו חכמנו, בוא תראה כמה גדולה מעלת גומלי חסדים. מה יקר חסדך? מי שעושה חסד, הוא לא נמצא תחת כנפיים, לא של הקירובים, לא מלאכי השרת. איזה כנפיים מכסים אותו? ובני אדם בצל כנפיך, יא סיון.
הכנפיים של בורא עולם, כביכול הכנפיים שלו. הוא מכסה את מי? את בעלי חסד. מה יקר חסדך אלוקי? ולמה? כי חפץ חסד הוא. אולי הכנפיים, בא לרמוז, מתרוממים בהם. מה זה כנפיים כביכול? מה זה בצל כנפיך? הכנפיים, הכוח של בורא עולם שמתרומם בנו. עדי חסדים שעושים אחד עם השני. ולא לזכור את העבר הלא בסדר. ובני אדם, אתה רוצה להגיע לשלמות האדם. וזה הדרכה שלו. אם נתבונן טוב, רות, רות שהתגיירה, ממנה בא דוד המלך. טוב, היא זכתה להישאר בחיים עד שלמה. בועז היה בעלה, ישי, אבי דוד, עד שלמה המלך. איך היא זכתה, אמרו חכמנו? מה היא עשתה? חסד, טובה, דגה לנעמי. ואמרו, בוא תראה איזה גדולה מעלת גומלי חסדים, איפה היא הייתה? איפה היא הלכה? יש שלוש סימנים באומה זו, בעם ישראל. שלוש סימנים, ויש לך סימן, וגבר ישראל, ג' ב' ר', ג' זה גומלי חסדים, ב' ביישנים, ר' חחמנים, זה גבר. מה זה אני גבר? כן, כן. תיתן לשני, תן לו חסד. ג' גומלי חסדים, ביישנים, רחמנים, זה סימן של אומה זו. אתה לא יודע כמה טובה שאתה עושה לשני, זה נשאר נצח בשמיים. יש היכל של מלאכי השרת שנקרא כי חפץ חסד הוא. וכמה כואב אם לא עושים לשני. הייתה אישה אחת בבני ברק, גרה בקומה ראשונה, דירה גדולה הייתה לה, מקום מרכזי, והיא כתבה על השלט של הבית שלה בגדול, דירה למחירה ארבע חדרים. חוב נחימי המרכזי, עוברים אנשים, נכנסים לדירה לראות. שלט גדול, והיא לא מוכרת את הדירה, לא רוצה למכור. זה מגיע, זה הולך, לא רוצה למכור. מתפרסם הדברים, יהיו מתווכים, מתווכים. מסתכלים, רואים, מגיעים, היא לא רוצה למכור. הגיע כאן, תווך אחד, מה לגברת? דירה מאוד יפה, כמה היא שווה? ייתן לך יותר מהשווי שלה. לא רוצה למכור. ניסה אותה, מדבר. ייתן לך חצי יותר מהמחיר שלה. לא רוצה למכור. אם את לא רוצה, למה את עושה? בחוץ שלט גדול, דירה למכירה. כזה בענק. אותיות קידוש לבנה. דירה למכירה בהזדמנות. אמר לו, תראה, אני אגיד לך. אני אישה אלמנה. אני גרה פה לבד, כל הזמן לבד. הרבה זמן, אף אדם לא בא אליי, לא שואל אותי מה שתומך, לא נכנס לבית. אני מרגישה שעמום לבד. מה אני אעשה? נראה לי מחירה, אתה מגיע, זה הולך, אני מרגישה עם כולם ביחד. מה? כן, זה הסיבה. אני בודדה. שכנים, תקיש בדלת, תראה מה שתומך. מה חסר לך גברת? חסד זה לא צדקה, צדקה זה בכסף. חסד זה בגוף, בדיבור, לשמוע את השני, לדאוג לשני. זה לא עולה שום שקל, עולה את הלב שלך. בורא עולם נקרא כי חפץ חסד הוא. זו המידה שהיום דיברנו עליה, זה הקדוש ברוך הוא, זה המידה שלו. נתנהג בדרך הזאת, והלכת בדרכיו. ונדע שכל טובה שאנחנו עושים אותה, זה נשאר לנצח, זה לא נגמר, זה נשמר
לעם ישראל. ויהי רצון שבורא עולם ישפיע עלינו שפע של חסד ורחמים. אמן ואמן.